ביסוק צער רוחה באגן, כפות רגליים מתחת לריחיים. כך שאיפה עמוקה מאף, ושאיפה מהפה. יופי, אז בוקר טוב, אני מיטל, שאיפה גדולה, ככה נמתח את כל הגוף, ושאיפה עד למטה. אנחנו מתחילים קצת בחימום. חימום מפרקים, חימום מושרי ליבה. פעם הבאה אנחנו עולים על קצות האצבעות, למתוח ולשחרר. שוב, אפ. ונעשה את זה קצת יותר בקצב. לקחת שאיפה, נשיפה, ישבן אחורה, ידיים עד הרצפה. עולים בגב הגול, שאיפה, נשיפה עד הרצפה. וככה אנחנו קצת מחממים את עמוד השדרה. כן, אני מראה מהצד, ישבן אחורה בדרך למטה. גב הגול בדרך למעלה. יופי, אנחנו נשארים פה ידיים על הירכיים, לכופף ברכיים וליישר. נשמור על גב ישר, בטן חזקה. מצוין, להשאיר ברכיים כפופות, ידיים ישרות. קדימה, לקחת את המרפקים לקו אחד עם האוזניים. זה נקרא intense pose. לשבת סטטי. עוד 8 שניות, להחזיק מעמד, בטן חזקה. מצוין, שתי ידיים על הרצפה, אנחנו לוקחים רגל אחת צעד גדול אחורה ללאנג', הרגל הקדמית נשארת ב-90 מעלות מעל הקרסול, אם היא לא מגיעה תעזרו לה עם היד. מכאן מה שאנחנו עושים זה מיישרים בערך קדמית ומכופפים, מתיחה דינמית, ליישר, לכופף. העקב אחורי נשאר באוויר כל הזמן. עוד 4, 3. עוד 2. יופי, נשארים פה. ברך כפופה, ידיים עולות ללאנץ'. שאיפה גדולה, למתוח. עד להישען אחורה עם הגוף. שאיפה, ידיים לרצפה, לשחרר טיפה. ושוב, אפ. לקחת אוויר, למתוח. להוציא אוויר, לשחרר. לקחת אוויר, למתוח. יופי, נשארים פה יד על הרצפה, הרגל האחורית ישרה, ואנחנו עושים לאנג' עם טוויסט, למתוח את היד לתקרה. היד מסתכלת לכיוון הברך. מצוין. שתי ידיים על הרצפה, לקחת את הרגל אחורה, אנחנו בדאון דוג. ישבן גבוה, לכיוון התקרה. אנחנו מעבירים משקל לאט, קדימה, כתפיים מעל הידיים לפלנק, וחוזרים אחורה לדאון דוג. אז שאיפה קדימה להדק בטן, נשיפה אחורה להוציא אוויר. ושוב, לא להניח את העקבים על הרצפה, כל הזמן העקבים קצת באוויר, אבל מנסים להגיע. פעם אחרונה, יופי, נשארים בדאון דוג, מכופפים טיפה ברכיים, שולחים את הרגל השנייה קדימה ללאנץ', בערך ב-90, אם היא לא מגיעה, לעזור לה עם היד. אנחנו נשארים פה, רגל אחורית ישרה. להאריך את הגב, לפתוח את החזה, שאיפה, עולים ללאנץ', אפ, ותיחה גדולה. נשיפה, ידיים מנסות להגיע לרצפה. שוב, אופן, סלו דאון, יופי, עוד פעמיים. לפתוח, הכל לפתוח. נוציא אוויר. One more. מצוין, נשארים למטה. להוריד את הטוסיק, יד על הרצפה, לפתוח יד. למתוח, לאנג' עם טוויסט, לנסות ליישר את הרגל האחורית. להרגיש את המתיחה לכל האורך. שתי ידיים חוזרות על הרצפה, ושוב לוקחים את הרגל אחורה לדאון דוג. אז אנחנו ברווח קטן בין הידיים ובין הרגליים, ומה שאנחנו עושים זה מנסים להניח עקבים, ולעלות גבוה על קצות האצבעות. לדחוף עקבים לרצפה ולעלות על קצות האצבעות. קצת להתנדנד עם הגוף. יופי, עקבים נשארים כמה שיותר קרוב לרצפה. עוד טיפה למתוח, ירך אחורית.
כופף ברכיים, דאון ליישר, וכופף ליישר. טוסיק נשאר גבוה, והגב נשאר ישר. יופי, מצוין. מחזירים את משקל הגוף קדימה לפלנק. להניח את הברכיים וקצת למתוח אחורה. למתוח את הגב. אוקיי, מעולה. בואו נעבור לשכב על הרצפה. אחרי זה אנחנו נחזור פעילות של הגב. נעשה חימום לבטן. כפות רגליים מגבילות, נחות על הרצפה. אפשר להניח את הראש על מגבת, שיהיה תמיכה לצוואר. ידיים לצד הגוף, כפות ידיים מסתכלות לתקרה. ננסות להצמיד את הכתפיים כמה שיותר על הרצפה. עכשיו אם הגב התחתון מתנתק, אז גם לגלגל טיפה את הטוסיק פנימה, להדביק גב לרצפה. אוקיי, מה שאנחנו עושים זה אוספים את הגוף למעלה ולמטה. Go up, up, down, down. נשיפה למעלה, שאיפה למטה. זה מה שמושך אתכם, זה הבטן. מצוין. Up, up. אין עזרה כל כך של הידיים, הידיים רק לצד הגוף. יופי, בואו נעשה את זה טיפ טיפה יותר גדול. ידיים הולכות מאחורה, אוספות ואחורה. גו, שאיפה, שאיפה אחורה, אפ למעלה, לאסוף. אוקיי, אנחנו מתחילים לחמם את שרי הבטן והליבה. אוקיי, סטופ קדימה, כתפיים באוויר, אנחנו מסובבים ידיים למעלה ולמטה. אפ אנד דאון, מסובב, מסובב. ואם כואב בצוואר, אז תנסו לנתק עוד טיפה כתפיים ושכמות, כדי שהבטן תחזיק אתכם. נשארים פה כמו פילאטיס 100, נפנופים. טק, טק, טק. ותנועות גדולות של הזרוע, זה יוצא מהכתף. לא לנפנף רק את הידיים, לנפנף את כל הזרוע. כל העמה. אופציה מתקדמת, מרימים ברכיים ל-90. יופי ומצוין. 8 שניות להחזיק מעמד. 8-7, רק לנשום. 4-3, אוקיי, כל הגוף יורד לאט, דאון, דאון, נשארים לנוח. מצוין, בטן עובדת. אוקיי, שימו לב, ידיים לרקות, ברכיים עולות ל-90. ומה שאנחנו עושים עכשיו, זה נקרא C-Crunch. הכל עולה ביחד. הכל יורד ביחד. Up, up, and down, down. כתפיים שכמות וברכיים עולות. אנחנו מנסים לקרב צלעות לירכיים. סגור את הפער. טיפה מנתקים טוסיק מהרצפה פה ולהפעיל בטן תחתונה. יופי, תנועה חדשה, קרוס קרול, אנחנו עושים טוויסט אנד סוויץ', טוויסט אנד סוויץ', 1 and 2, כתף לברך, מצוין, 4, 3, לבל 2, ליישר את הרגל, קצת יותר ארוך, קצת יותר רחוק, פוינט באצבעות, 8, 7, לא לוותר, 4, 3, 2, ולנוח. ידיים על הרצפה, ראש על הרצפה, להרים את האגן, חצי גשר. Bring it back to me. טוסיק עולה, טוסיק יורד. כבץ ישבן למעלה, נשארים גבוה, נשארים. להחזיק את זה, להחזיק. כל כף הרגל על הרצפה, נדחוף חזק. ברכיים מקבילות, כאילו יש לנו כדור קטן בין הברכיים. כן, נעבוד טיפה לחלק האחורי. תנסו להרים עוד קצת, ככה לנתק את כל הגוף מהרצפה, רק הכתפיים והשכמות על הרצפה. יופי, מצוין. ניות קטנות עם האגן. אפ, אפ, תנים למעלה.
לקבץ חזק את האשבן. 8, 7, 6, 4, 3, הגן נשאר גבוה, ברך עולה ל-90 מעלות, חוזרת לרצפה, צד שני, חוזרת לרצפה, יופי. שימו לב שאתם משאירים את האגן גבוה כל הזמן. מצוין. עוד פעמיים. יופי, משאירים אגן גבוה, ידיים לתקרה ופולסים קטנים. פולס, מאגן, קטנים, למעלה, לקבץ ישבן. עוד 8, 7, 6. 4, 3, ידיים נשארות גבוה, ברך, עולה ל-90, מיישרים לתקרה. 90, מחזירים לרצפה, רגל שנייה. Up, up, down, עכשיו יותר מהר. Go, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, up, למתוח, למשוך, עוד אחד. up up down ולהניח. כן, לוקחים ברכיים לחזה, מתגלגלים לישיבה ואנחנו חוזרים לפלנק פוזישן. אם יש לכם מגבת, גלגלו, שימו מתחת לברכיים שלא יחב, או מתחת למרפקים, או אם יש לכם תומך כזה למרפקים. נעבוד טיפה יותר על הקור עכשיו. כן, מרפקים מתחת לכתפיים. אנחנו בהובר, הובר סטטי על המרפקים. להדק חזק את הבטן. תשאו לב שהגב נשאר שטוח. האגן לא אחורה מדי. קחת אותו קדימה, להרגיש את העבודה של הבטן. מנתקים ברך אחת. אפ, מחזירים רק את הברך. יש, לנתק. להחזיר. יופי, קצת יותר מהר על הביט, גו. ננתק, נחזיר. ננתק, נחזיר. אפ, דאון. כלום לא זז בגוף בעצם, רק מנתקים את הברך, עושים פלקס בכף הרגל, שתי ברכיים ביחד. לנתק, נחזיר. לנתק, נחזיר. דחוף עקבים אחורה. לעשות שריר בירך. יופי, ברך ברך לסירוגין. 1 and 2. נגיעה, נגיעה. שימו לב שהטוסיק לא מתרומם, הכל יציב, הכל חזק, בטן מתחילה לראות. שתי ברכיים ביחד, לנתק, להחזיר, לנשום. יופי, שניות אחרונות, להחזיק מעמד. 4, 3, 2 and 1. אוקיי, okay, קצת למתוח את הישבן אחורה. יופי, אנחנו חוזרים קדימה. פעם אנחנו שמים את הידיים, ידיים מתחת לכתפיים, לוקחים את האגן קצת קדימה. אוקיי, okay, זה לא עמידת 6, זה חצי פלנק. אז האגן שטוח קדימה, ואנחנו עושים אותו דבר עם הברכיים. אצבעות על הרצפה, מנתקים ברך ברך. ו- up, down, up, down. עכשיו, אם כואב לכם בברכיים, תמיד אפשר לשים משהו שיתמוך מתחת. יופי, מצוין. בואו ננסה שתי ברכיים ביחד. up and down. הכי חשוב פה זה להשאיר את האגן סטטי בלי תזוזה. קצת יותר קשה אפילו מאשר על המרפקים. אוקיי, בואו נעשה ברך ברך לסירוגין. Go. One and switch. Switch and switch. נגיעה, נגיעה. Touch. כל פעם ברך אחרת נוגעת ברצפה, טוסיק נשאר יציב. שתי ברכיים. Up and down. ישר, להניח. אוקיי, כל פעם שאתם מיישרים, למתוח חזק. ירך.
שוקיים. חוזרים לברך ברך. Go, one and two. Switch and switch. 8, 7. יופי מצוין, נמתוח אחורה כל קצת, לשחרר את הכתפיים, אפשר לסובב שורש כף יד. אוקיי, רק תסתכלו עליי, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. מפה, צ'יילדס פוז, מעבירים משקל גוף קדימה, מנתקים, מחזירים, ואחורה. 4 תנועות, אנחנו עושים את זה על הקצב, אוקיי? 4, 3, 2, go. קדימה, ליישר, להניח, למתוח. 4, 3, 2, and 1. יופי, מצוין. לדייק את התנועה. עוד 4. להוציא אוויר במאמץ. פה. מצוין. אוקיי, נשארים קדימה. סטי. לנתק ברכיים. להניח מרפקים. נשארים בהובר. עדיין על האצבעות. מי שצריך מניח ברכיים, אנחנו זזים. רגל הצידה. ופנימה. Go. Out and in. Out and in. האופציה, מי שצריך. נשאר על הברכיים, מיישר הצידה. מהברך. עוד 8. 8. 7. יופי, מצוין. 4. 3. הכל רועד. 2. 1, בטיפ טיפה לנוח, ישבן אחורה. כן, למתוח. מעולה. בואו נחזור לשכב על הגב זריז. ניתן טיפה מנוחה לידיים. נחזור לעבוד על הבטן. ידיים לצד הגוף. זוכרים את זה? אוספים הכל. מיישרים הכל. אוספים הכל. האופציה מתקדמת. זה ליישר את הרגליים. ב-45 מעלות פנימה. כן, מוצאים אוויר. פנימה, לוקחים אוויר החוצה. נשיפה, שאיפה. In and out. זה אמור לראות כל פעם. נמשוך את זה פנימה, ליישר. נמשוך את התנועה עד הסוף. אחרון. רגליים נשארות ישרות, ידיים מאחורה, ראש על הרצפה. שימו לב מה אנחנו עושים, אנחנו מיישרים רגל אחת לרצפה, רגל אחת לתקרה, נקרא סיזרס, ומחליפים רגליים. אם זה קשה מדי, אפשר לעשות ברכיים ב-90, במקום רגליים ישרות. עוד אופציה זה להחזיר את הידיים לצד הגוף, וזה קצת יותר קל. אוקיי, מוכנות? מוכנים? קצת יותר מהר. Go. 1 and 2. Switch and switch. שוב, אני מזכירה, אם זה קשה מדי, חוזרים ל-90 מעלות בברך, ומניחים ידיים לצד הגוף. עוד. 16, 15. מצוין. 8, הכל רועד. Very deep. אוקיי, אוספים הכל, אוספים. In and out. נשיפה. שאיפה. מצוין. אוקיי, סטופ. חוזרים ל... הובר, פלאן, שימו את המרפקים מתחת לכתפיים, נתקו ברכיים. אוקיי, צעד הצידה. סטפ אנד בק, סטפ אנד גו. אאוט אנד אין, אאוט אנד אין. שוב, אני מזכירה את האופציה.
אפשר להישאר על הברכיים ולשלוח כל פעם רגל אחת החוצה. 8 7, להוריד את הישבן, להשטיח את האגן. 4 3, יופי, עולים על הידיים, עולים על הידיים, אותו דבר. And in, out, and in. לנשום. 2. אחרון. להניח ברכיים, יופי, למתוח. מצוין. קצת לשחרר שורש כף יד. וואו, העלינו את הדופק, כן? יפה מאוד. אוקיי, בואו נעבור טיפה לעמידה. אפשר לקחת שלוק מים מי שצריך. יופי. טיפה בלנס. אחרי שחיזקנו את הקור, בטן חזקה, גוף חזק, אנחנו רוצים טיפה לעבוד על שיווי משקל, יציבות. יש? יופי, ידיים הולכות למעלה. בערך ימין עולה מול החזה. מה שאנחנו עושים זה מעבירים משקל, ידיים לצד הגוף, רגל אחורה, וחוזרים קדימה. אוקיי, אז זה נקרא אווירון. ביוגה, אין אופן. להוציא אוויר, להשטיח את הגוף לכיוון הרצפה. להיפה למתוח. יופי, נשארים כאן, נשארים כאן. שולחים ידיים קדימה. נקרא לוחם 3, ביוגה. ידיים מאחורי הגב, למתוח. ולשלוח קדימה. שוב, ידיים מאחורי הגב, למתוח. מי שצריך אופציה, מניח את הבוין על הרצפה. משאיר את החזה מעל הירך. בדיוק ככה. פעם אחרונה. אוקיי, ולהזדקף. צד שני, שאיפה, ברך שמאל עולה מול החזה. שאיפה. חזה מקביל לרצפה, רגל אחורית ישרה. שאיפה להרים. שאיפה לשחרר. מרה מהצד, להמשיך עם זה עוד פעמיים. יופי, פעם אחרונה. נשארים באווירון. חזה מקביל לרצפה. לשלוח ידיים קדימה. אופן 3. לשלב ידיים אחורה, מאחורי הגב. ושוב, קדימה, שאיפה. להדק חזק את הבטן. להתרכז בנקודה אחת ברצפה. אופציה להניח את הרגל האחורית. אבל להישען קדימה עם החזה. One more time. ולהזדקף, לשחרר. יפה מאוד, קצת לשחרר רגליים. הרגשנו את זה בישבן, נכון? סוג רחב. ברכיים החוצה. ישבן נמוך. ידיים לצדדים. אוקיי, שימו לב מה אנחנו עושים. מעבירים משקל גוף קדימה, חזה מקביל לרצפה. ישבן אחורה. שאיפה עולים. שאיפה יורדים. משקל הגוף קדימה, טוסיק אחורה. ושוב. אפ. סקווט עמוק. טוסיק אחורה, חזה מקביל. אופי מצוין. עובדים על חיזוק הירכיים, ישבן. בטן. וגב. אוקיי, נשארים בסקווט עמוק. סקווט עמוק. יופי, לסובב את אצבעות ימין הצידה, אצבעות שמאל קדימה. ליישר את הרגליים. ולהישען הצידה. יד לכיוון הרגל, יד לכיוון הרצפה למתוח. זה נקרא triangle pose. פוזת המשולש. לפתוח את החזה, לפתוח. מצוין.
בערך כפופה, יד לכיוון הרצפה, לנסות לנתק את הרגל האחורית, אופציה לתפוס את הירך. יופי, להניח. צד שני, ידיים, לפתוח אגן, יד למטה, יד למעלה. לפתוח את החזה למתוח. תרגישו את המתיחה פה, בחלק הפנימי של הירך. מבט אל הרצפה, יד על הירך, לכופף טיפה את הברך, להרים את הרגל האחורית, להשאיר את החזה פתוח לפרונט. רוצה לשחרר את היד. קצת קשה, בלנס. יופי, מצוין. לחזור לעמידה. לשחרר טיפה את הרגליים. אוקיי, עכשיו אנחנו נחזור לתנועה הזו, עושה את זה טיפה יותר מהר, להניף. Up and back. אוקיי, אם אנחנו יוצאים מבלנס, לא קרה כלום. שאיפה, שאיפה. אחרון, להחליף רגליים בקפיצה, שמאל קדימה. וופ. אחורה. ו-up מהר. Slow back. Two more. יופי, להחליף רגליים בקפיצה מכאן. Go. וופ. יפה מאוד. פעם אחרונה, לנשום. שמאל למעלה. ארבע וסיימנו. פור. נשיפה. להשתמש בידיים, להתייצב. להיעזר בבטן. טו. לאסט וואן. מצוין, לשחרר. וואו, יפה מאוד. שלוק מים. בואו נחזור לרצפה, נעבוד קצת על החלק האחורי של הגוף שוב, לשבן גב ירחיים. אוקיי, להניח את הראש, ידיים לצד הגוף, כפות ידיים מסתכלות לתקרה, אנחנו רוצים להשטיח לגמרי את הכתפיים והגב על הרצפה. כפות הרגליים על הרצפה מגבילות אחת לשנייה ויחסית קרובות לישבן. שאיפה, טוסיק עולה. נשיפה, טוסיק יורד. שוב. Up and down. קצת מוביליטי של הגב. תנועתיות של עמוד השדרה. נשארים גבוה. מרימים את ברך ימין ל-90. מיישרים קדימה. מחזירים פנימה. זו כל התנועה. Out and in. נלחוץ חזק מכף הרגל שנשארה על הרצפה. ושהגן יישאר גבוה והירך תעבוד. יופי, עוד שלוש. לאט. ירך אחורית עובדת, מרגישים? Two. One more. גם ישבן עובד. מצוין, להניח את הרגל, להשאיר את האגן גבוה. רגל שנייה עולה ושוב. שבע לאט. Seven. And in. למתוח את הרגל קדימה, כאילו אתם מנסים ללחוץ עם הבוען ומישהו בפעמון של הדלת. אם אתם מרגישים שהגן יורד, אז להרים עוד קצת גבוה, לחוץ חזק מהרגל שעל הרצפה. Two more. יופי, מצוין. Last one. אוקיי, להניח. שתי הרגליים על הרצפה, להרים הגן. ננתק את העקבים גבוה. מתוח הכל למעלה, ידיים לתקרה. הכל גבוה, כאילו אתם מנסים להגיע לתקרה. להשאיר את הברכיים מקבילות. יופי, אנחנו משחקים רק עם הרגליים. מניחים עקבים, מנתקים עקבים. Go. Up and down. Up and down. לחשוב על הישבן, לכווץ חזק. להשאיר את האגן גבוה.
יופי, ידיים לצד הגוף, כפות ידיים על הרצפה, ושמונה, שבע, שש, נלחוץ חזק. עוד ארבע. 3, 2, 1, עקבים על הרצפה, רק הטוסיק. עולה, יורד. עולה, יורד. חץ ישבן חזק. 4, חץ שרפה. 3, 2, 1, מצוין, להניח. ברכיים לחזה. קצת לחבק, להיות מצד לצד, מסאז' לגב התחתון. אוקיי, חברים, הגיע הזמן לעבוד טיפה לאלכסונים. Are you with me? אנחנו מיישרים את הרגליים 45 מעלות קדימה, ידיים לרקות, כתפיים באוויר, מה שאנחנו עושים. טוויסט לצד אחד, בלבד, צד אחד בלבד. זו האופציה הקשה, אם זה קשה מדי, אפשר להניח את הרגליים ולהרים כל פעם ברך. אותו דבר לצד שני, 8 ברצף, go. 8, 7, זה הקצב, לא למהר. 6, תנסו להשאיר את המרפקים פתוחים, רק לסובב את הכתף, כמה שיותר, לכיוון הברך. יופי, 4 לכל צד, go. 4, 3, 2, 1, צד שני, switch. 4, להניח את המרפק על הרצפה. מצוין. עוד פעם אחת כזאת, 4. כמה שיותר טוויסט בחזה. רוצים להגיע עם החזה לירך, לא עם המרפק. ולהחליף, להוציא אוויר. Things will happen while they can. Are we waiting for my man tonight? אוקיי, הגיע הזמן לדאבל. 2 and 2, go. 1 and 2. איזו גרסה מגניבה. 2 and 1. שוב אני מזכירה את האופציה, מי שצריך צריכה, מניח רגליים על הרצפה אם אתם מתעייפים. מצוין, לעצור, סינגלים, עושים סוויץ' אנד סוויץ', 1 and 2. תנסו להוריד את הרגליים קצת קדימה, פוינט באצבעות, למתוח. 8, 7, 6, 4, 3, 2, לנוח. When you're big in Japan. אוקיי, קחו את הברכיים להתגלגל לישיבה, עוברים לעבוד על הצד. שימו לכם משהו מתחת לאמה, אמה מתחת לכתף, קו ישר עם המרפק. ברך נשארת על הרצפה, רגל ישרה מעל. מפה, מה שאנחנו עושים זה, עולים עם האגן, יורדים, יד יוצאת מהכתף. Up and down. מצוין, מי שיכול, יכולה. גם נרים את הרגל, אבל רק את גובה הגן. לפתוח ולהחזיר הגן לרצפה. שוב, open and down, מצוין. לפתוח הכל. להשאיר את החזה פתוח. Two more. יופי, נשארים גבוה. להחזיק את זה כאן, להחזיק. יד מעל האוזן. אנחנו לוקחים מרפק וברך ביחד. In and out, in and out. Okay, עובדים על המותן להצמיד. 2 and 1, ולנוח. יופי, מצוין. אתם רק מחליפים ראש עם רגליים, כדי לא להפנות לי את הגב. עושים אותו דבר בצד השני. מעל הרצפה, מרפק מתחת לכתף בקו ישר, שימו לב שזה לא מחליק לכם הצידה. הברך, ברך באותו קו של האמה. והרגל השנייה ישרה מעל. אוקיי? המותן באוויר, אבל הטוסיק על הרצפה. יד יוצאת מהכתף, ואנחנו מיישרים up and down. שאיפה
נשיפה, אופציה מתקדמת, אפ, להרים הכל, מקבץ את הישבן כשמרימים. בדיוק, תרגישו את העבודה גם בישבן. אופן. לדוח הכל, להרגיש את העבודה בגוף. Two more. Last one, נשארים גבוה. להחזיק. יד מעל האוזן. מרפק בברך נפגשים. Go. 8. 7. 6. כל הגוף עובד. ישבן מותן. גם המותן התחתונה. עובדת סטטי. 3. 2. אוקיי, מצוין. אתם נשארים פה, אנחנו מסתובבים עם הפנים לרצפה להובר, האמות מקבילות אחת לשנייה. אוקיי? גמרה. האמות מקבילות אחת לשנייה בצורה כזאת, והמרפקים מתחת לכתפיים. מפה אנחנו הולכים להסתובב לסייד הובר. אפשר להישאר על הברכיים, אפשר לעשות את זה על האצבעות. מסתובבים אליי, לפתוח. אופן. קלוז, אותו צד. פתוח ונחזור. האופציה לברכיים, רק הרגל העליונה מתנתקת מהרצפה, הברך. יופי, אותו דבר לצד שני. גו, לפתוח, מסובב אגן, כתפיים, ירחיים, כל הזז. נניח את הצד של כף הרגל על הרצפה בסיבוב. One more. יופי, שוב אליי. 4. 4. Go 3. רווח בין הרגליים. 2 more. Last one. צד שני. 4. Open. And close. 3. נשים את המותן. 2. 1 more. סטופ, לנוח, להניח. יפה מאוד. כמעט כמעט נגמר. אפשר להזיז את התומך. אנחנו חוזרים לידיים. חוזרים לעמוד על הצד. ידיים מתחת לכתפיים. האופציה היא להישאר על הברכיים. בחצי פלנק. או האופציה המתקדמת, היא בפלנק מלא על האצבעות. זה התרגיל, אנחנו לוקחים את ברך, כיוון המרפק, מיישרים אחורה. ברך למרפק, מיישרים אחורה. אוקיי? הרבה יותר קשה על האצבעות, נסו. אאוט. אאוט. פור. טרי. 2 1. צד שני. גו. 7 6. כלום לא זז בגוף, שימו לב, רק הברך מנסה להגיע למרפק. אוקיי, קצת לנוח, לפתוח ישבן אחורה לעקבים. יפה מאוד, חוזרים קדימה. ברך ברך. 1 and 2. מבחוץ אל המרפק, האופציה על הברכיים, לא לעצור. נשים פה בטירוף. 8 7 6. לא לוותר. נשום. 4 3 2. וואן, למתוח אחורה. וואו. האם זה נגמר? זו השאלה. קצת לשחרר שורש כף יד. סיבוב אחרון. שימו לב, אנחנו עושים כמו שעשינו בהובר, עכשיו אנחנו עושים את זה בפלנק. אנחנו פותחים הצידה על הצד, חוזרים לאמצע. צד שני, באמצע. האופציה המתקדמת. יאללה, אצבעות. מסובב את כל הגוף, להניח את כף הרגל.
open and switch. יופי. 4 3 2 ולעצור באמצע. אוקיי, ישבן אחורה לעקבים, להניח את הראש של הרצפה למתוח. לשחרר את הגוף. בדיחות וסיימנו. אנחנו מחליקים יד אחת, משחילים אותה מתחת לבית צ'כי. ראש נח על הרצפה, מבט אל היד. על הכתף, על השכמה. צד שני. נכניס את הבטן, להשפיח את האגן כמה שיותר על העקבים. חוזרים לאמצע, אנחנו לוקחים רגל אחת פנימה. אוקיי? מיישרים את הרגל האחורית. נוציא את העקב מחוץ למפסעה ולסובב את האגן לכיוון הרצפה. קצת להתכופף עם החזה לכיוון הרצפה, אפשר להניח את הראש. Like paradise. Just like paradise. להזדקף. יד על הרצפה. יד השנייה מנסה לקרב את העקב לישבן. זו מתיחה מצוינת לירך הקדמית. 4 ראשים. מי שלא מצליח, מניח את הישבן, ממשיך פה. אופציה מתקדמת. יד ולמשוך קדימה. ננתק את היד, למשוך קדימה. מצוין. להרים את האגן לפלנק. להחליף רגל. להשטיח את הרגל האחורית. ולהניח כמה שיותר את האגן על הרצפה. חזה יורד לכיוון הרצפה. אפשר להניח ראש. יבין. אוקיי, נזדקף. יד מול הברך. יד שנייה תופסת רגל. עקב להשבן. נפתוח. או האופציה. להניח טוסיק. אופציה מתקדמת, לנתק את היד, לנתוח, קוף קדימה, עוד קצת. מתיחה מצוינת. נו ממנה. 4 seconds. אוקיי, לשחרר בזהירות. להרים את האגן, לנתוח את הישבן אחורה לדאון דוג. נרצה לכיוון הירכיים. ולאט לאט ללכת עם הרגליים לכיוון הידיים, להצמיד אותם, לנסות לקרב את החזה לירכיים, אפילו לחבק מי שיכול. אף לכיוון הברכיים. פתיחה לירך האחורית, ידיים על הרצפה, עולים בגב עגול, שאיפה, בבית ישבן. תוח הכל למעלה. די מאחורי המולטן, תחוף את האגן קצת קדימה. חזור לאמצע, עוד שאיפה. תוח לשלב הכל למעלה. ולשחרר. כל הכבוד. לסובב מצד לצד, לשחרר את הגוף, להזרים את הדם. תודה רבה לכם. כל הכבוד. יופי שהצטרפתם אליי.